שלום עליכם. שמי ישוע עמרם ביטן, נולדתי בווזן במרוקו, וגדלתי עד גיל 5.5 בווזן, ואחר כך עברנו לאש קוראים לאפז. בווזן למדתי בחדר, פסלה, איך שאומרים. מגיל 2.5-3 כבר הם שולחים אותנו ללמוד פסלה בחדר. שם הרבנים שלי היו רבי יצחק בוטבול, ביהודה ביבס, שם ינקום דמו. היה חדר, למדנו כל כך הרבה שם, עד כדי כך, שהגענו לגיל 5 כבר, ידענו לקרוא בתורה עם טעמים, אפילו לימדו אותנו קצת צרפתית בחדר. אבל כשהגענו לפז, מה שלמדנו בחדר בווזן, מבחינת למשל העברית ולימודי קודש, היינו כבר ברמה של כיתה ג', גיל 5.5. עד כדי כך למדנו מה זה, הטעמים שאני מכיר היום קריאת בתורה, זה מה שבא לי מגרסה דיאנקותה בחדר בווזן. ובפז למדנו בבית ספר של אוצר התורה. ובתי ספר שלימדו אותן ממש כל כך טוב, היו לימודי קודש, לימודי חול, אבל בלימודי קודש, מה זה דקדוק למשל, למדנו את כל השבעה בניינים עם כל ה... הבוקר, למשל הבוקר, בשיעור שהיה הבוקר לפני שחרית, עברנו על הנושא של חסרי פנון, של הנושא של פועלים מסוימים שהנון נופלת, ולדעת מתי יש דגש, וכל זה, כל זה למדנו כבר בבתי ספר יסודיים שם במרוקו. אז ברוך השם, הסבא שלי, סבא ישוע עמרם ביטן, שאני קרוא על שמו, היה שייח של חברה קדישא בווזן, היה אדם שטיפל בהרבה מהצרכים של הקהילה, בין אם זה להביא מילדת או להביא מלמדי תינוקות של בית רבן לתלמוד תורה, ואנחנו במשפחה ינקנו הרבה מהמסורת הזאת של גמילות חסדים ולטפל בצורכי קהילה. אז הוא היה כמובן בווזן, נפטר בי"ב באלול, שנת תשי"ג, והיה מאוד מקורב לרב ידידיה מונסונגו. רבי ידידיה מונסונגו היה הרב של ווזן לפני שחזר לפז, במקור מפז. הוא היה רב בווזן, הרב של העיר והדיין של העיר, לפני שחזר לפז. אז סבא ישוע עמרם ביטן היה מאוד מקורב אליו. גם כן הסבא שלי מצד האמא, סבא משה ביבס. היה מאוד מקורב גם כן רבי ידידיה מונסונגו, ואני זוכר כשהייתי הולך לבקר עם רבי משה ביבס את רבי ידידיה מונסונגו בפז. היה לו איזו שכינה כזאת, ממש הדרת פנים מיוחדת. וככה אני זוכר, היינו הולכים לבקר אותו, והיה אדם ממש רב שרק להיות במחיצתו, זה כבר היה מספיק בשביל לקבל השראה. המשפחה המשכנו להיות כמובן מקורבים אליו, וגם מקורבים לבן שלו, רבי אהרון מונסונגו, שהיה אחר כך הרב הראשי של מרוקו, והיה, רב אהרון מונסונגו היה בעצם המנהל של כל הרשת של בתי ספר, של אוצר התורה, ושל נווה שלום קראו לזה גם כן, כי בישיבה בפז, בכיתות יותר גבוהות, למדתי בישיבת נווה שלום. אז סבא שלי, מישהו עמרם ביטן, היה השליח ציבור בהם הבנים בווזן. ואני ברוך השם מכהן ומשרת את הציבור פה בלוס אנג'לס, בבית כנסת אם הבנים בלוס אנג'לס. שנמצא על רחוב לורל קניון וקליפה סטריט. והבית איפה שגדלנו בווזן היה קוראים לזה דר קליפה, בית קליפה. זה היה ככה השם של הבית. ופה ברוך השם, חיזקנו את הקהילה במסורת המרוקאית. אנחנו חגגנו עכשיו, לפני שבועיים, 50 שנה להם הבנים. 50 שנה להם הבנים, ופשוט זה, הזכרנו לפני כן את רבי חיים לוק, שהשם ישלח לו רפואה שלמה. אמן. למדנו הרבה ממנו, הוא בעצם התחתן בווזן. הוא בא לווזן אחרי שלמד בישיבת שניידר בלונדון. הגיע לווזן, ושם התחתן, סבא שלי, בי משה ביבס, ומיכאל לוק היו גרים באותו בניין.
בעצם הוא, דימו שביבס, והדוד, דוד של אמא שלי, ביוסף אמרם, שהיה אדם איש חסד גדול, וגם בן, היה אדם ענק שבענקים, באמת, עשה הרבה בשביל הקהילה. אני זוכר, בי שלום ישראל, הכרתם את בי שלום ישראל? היה מזכיר של בי שלום מסס, בבית דין בקזבלנקה. כן. אז רבי שלום ישראל סיפר לי שרבי יוסף אמרם, הדוד שלה, אמא שלי, כשהתחילו אנשים לגלח את הזקן, אז אמר, רגע, רגע, קנה מכונות גילוח חשמליות, חס ושלום שאף אחד לא התגלח בתער, ונתן אותם לאנשים בבית כנסת. היה אדם שהיה נותן צדקה, אני זוכר כשלמדתי בחדר בווזן, היה בחגים נותן מעטפות לכל ילד. נראה לי שאנשים שהיו זקוקים היה נותן מעטפה יותר גדולה. בשביל לעזור. היה גם כן, היה לו איזה מצווה, אחרי החגים היה נותן, היה נעוזר בצדקות לאנשים. כלומר, אחרי החג, כבר בזבזו את הכסף, מה קורה? מה קורה אחרי החג? צריך לחשוב גם על זה, לא רק אז זהו, אז רבי חיים לוק, הכרתי כבר כשהייתי בגיל 6-7, היינו חוזרים לווזן לבקר, אז היה לא כל כך, כך יפה. אז ברוך השם, היינו מביאים אותו פה לימים נוראים, ואחר כך בא לי פה להיות הרב והחזן של הבית כנסת, למדנו ביחד חברותה במשך שנים. סיימנו כמה מסכתות ביחד עם רבי חיים לוק. אז אחד מהפרויקטים שהבית כנסת שלנו מצטיין בו, יש לנו קרן למלגות לשים ילדים בבתי ספר יהודיים. וזה אחד מהנושאים המאוד מאוד חשובים פה בגולה. כי עם הזמן, פשוט רואים את ההבדל בין ילד שהולך לפאבליק סקול וילד שהולך לבית ספר יהודי. אין מה להשוות. אבל מה, קשה לאנשים לעמוד בהוצאות. אז זה פרויקט ברוך השם שאני פעיל בו כבר הרבה שנים, לפני הרבה שנים. אפילו כשהרבי חיים לוק היה עדיין פה, הבנו אז איזו החלטה בוועד של הבית כנסת, ש10% של כל דולר שנכנס יהיה מוקדש בשביל לתת מלגות לילדים בבתי ספר יהודיים. והמשכנו אחר כך עם איזה ארגון מסוים שעזרנו הרבה לעזור הרבה לילדים, וגם עכשיו, היום גם כן יש לנו קרן מלגות בבית כנסת, לעזור לילדים להיכנס לבתי ספר יהודיים. ובזה אין תחליף לזה מבחינת החשיבות לעתיד שלה, של עם ישראל. אין, הרי כשעם ישראל קיבלו את התורה, הקדוש ברוך הוא ביקש מהם איזה גרנטי, מה שיכולים לתת. מה שנתנו לא הספיק, רק כשאמרו הילדים, מה זה הילדים? והם שחיו את הנצחיות של עם ישראל, זה דרך התורה. אז זהו, אז ברוך השם, לא יכולים להודות מספיק לרבנים שלנו שחינכו אותנו בדרך התורה. בעצם להורים שלנו ולסבות שנתיתבו לנו את קו החיים, איך לחיות חיים של תורה, איך לחיות בתור יהודי עם מסורת, עם שורשים, וכמובן לחשוב תמיד על העתיד, לחנך את הילדים, את הדור הבא. את הדור הבא להמשיך. ויש כמה מנהגים כל כך יפים שלנו, חוק לישראל. כן. אחרי שחרית. כן. אנחנו עושים בבית כנסת כבר איזה 35 שנה. זה חשוב, לפני שמתחילים את דף יומי גם כן. לימוד בוקר וערב. כל כך חשוב. כי בעצם התורה זה בעצם ה-insurance, איך שאומרים באנגלית. זה הביטחון של עם ישראל, זה רק התורה. זה מה ששומר עלינו. השם יזכה בעזרת השם, נמשיך. בכל הקהילות, הזכרנו את מבא סאלי. בסלה היה בא אצל הסבא הרבה שלי, אצל רבי דוד אמרם, רבי יוסף אמרם נשות אצלו בבית. והיו ממש קרובים כשאבא לווזן, ומרוך השם זכינו לקבל ברכה ממנו. וכן צדיק לברכה. הרב סיפר לי שמסכתם שיעור בישיבה, באיזה גיל זה היה? לא, זה היה חנוכה של בית כנסת בפז. כן. בית כנסת שבנו מעל התלמוד תורה. כן. היינו לי 12-13, משהו כזה, כן. 12-13. רבי, זכר את אור, רבי מחלוף, סניור. כן. היה רב שלי בישיבה בנווה שלום. והכין
התחלנו איזה טיפול ככה על איזה סוגיה בגמרא. שמיים, תראו בתמונה, יש פעם כן, רבי מאיר ישראל, שהיה רבו של רבי ידידיה מוסלמו. אז הייתה ממש שמחה גדולה בחנוכה של הבית כנסת. זה היה בשנת 67, כן? כן, כן. ברוך השם. אבל בית כנסת עדיין קיים שם בפז. מי היה עוד הרבנים בישיבה? אמרתם רבי שמואל טולדנו? רבי שמואל אוחנה. אוחנה. אוחנה היה ראש ישיבה. אמרנו גם כן, הרב כהן היה בבית ספר. המנהל של הבית ספר של מוצר התורה, זה היה רבי יעקב דהן, שהוא עכשיו בפריז. בקיצור, היה ממש מוסדות ללימוד תורה ממש מיוחדים שזכים. הרב סיפר לי שרבי אהרון מונסונגו, רבה של מרוקו, התארח אצלכם. כן, אז איך הוא, איך הוא היה נוטל את הידיים לסעודה? זה ברור מאוד. היה נוטל פעם על יד ימין, פעם על יד שמאל, וביחד. זהו. אז כשהרב מונסונגו בא לפה ללוס אנג'לס, הוא בא עם הרב יחיא המויאל. שהבן שלו, הרב המויאל, יש לו בית כנסת מרוקאי בלייקווד, בניו ג'רזי. אז הוא בא יחד איתו, הם באו בשביל המוסדות של אוצר התורה. אז הם היו עושים כאן דרשות באותה תקופה? באו לפה, כן, פשוט. רבי ברוך טולדנו, גם היה בא לבקר אתכם בפס או בווזן? לא זוכר. היה בא לבקר בווזן, כן, היה יותר דרשות שם, כן. אבל רבי אהרון מונסונגו, כשבא לפה, הוא בא בשביל המוסדות של אוצר התורה. זה היה לפני הרבה שנים. לפני הרבה שנים, בא ללוס אנג'לס, אז... סיפר לי הרב דוד בנון מקנדה, שהוא זוכר, הוא היה מבזן, הם מגיעים להילולת רבי שמעון בר יוחאי. אז הוא אמר שהיו עושים את זה בקבר של רבי עמרם בן דיוואן. המשפחה שלכם היו אחראים על הציון. רבי יוסף עמרם, שהיה במשך 63 שנים, הנשיא של לטפל בציון של רבי עמרם בן דיוואן. מה זה אומר לטפל? לא, היה מה שהיה צריך באותו מקום, הוא גם כן היה לו שדות מסביב באותו מקום. חזק וברוך.